איזה דף, איזה דף? זין עמוד ב. טוב. זה ברכות. כן. איפה? מראשית. מלמעלה? כן, שיתן. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי? כן, אחר כך. טוב, לאט, אחר כך? טוב, איך קוראים לך? דן. ולך איך קוראים? יונתן, משה ו? שמואל. שתיים שמואל? אתה והוא? אתה שמואל. אה, הוא והוא, כן, בסדר. יופי. ראובן. כן. ראובן, בסדר, ראובן. אני קורא לאט לאט, בסדר? לאט לאט אני קורא. מה אתם לא מבינים? אומרים לא מבינים. בסדר? לאט לאט. ראובן. איך קוראים לך, יונתן? יונתן, יופי. שתיים יונתן, לא? יונתן ויונתן. לא, זה וזה. כן. טוב. זהו, מתחילים? ראובן. אמר רבי אלעזר, אמרה לאה, ראו מה בין בני לבין חמי. נסביר. ראובן, ראובן. כאן אמר שמואל, אמר ראובן. ראובן. כן. שלום אלרי. פה. ראובן, פה. פה, בסדר? פה, ראובן. לא, אני יודע שמואל. פה, פה ראובן, פה. טוב. עוד הפעם? עוד הפעם? כן, יופי. ראובן, אמר רבי אלעזר, אמרה לאה, ראו מה בין בני לבין חמי. ראו, רוגרט, רוגרט, ראו. לאה, יש לה חמיה, מה זה חמיה? בופר. אבא של בעלה. מי זה אבא של בעלה? מי זה בעלה? יעקב. מי זה אבא? יצחק. יפה. מי זה הבן שלה? ראובן, היא אמרה, תראו מה ההבדל בין יצחק לבין ראובן. בוא נראה. לא. מופרר, מה זה מופרר? דוד. דוד, מופרר, דוד? אח של, כן, אח של, מופרר. מופרר יעקב, עשיו. זה בן של יצחק. זה נקרא בן חמי. בסדר? בן חמי. תראו מה ההבדל בין עשיו, שהוא הבן של חמי, לבין ראובן. למה? ראובן, מה קרה לו? הוא מכיר את הבכורה. כן, בכורה. מה הוא עשה ראובן? הוא לקח, זה מפריע ככה בעיניים. מה הוא עשה? הוא לקח המיטה של יעקב ושם את זה באוהל של לאה. יפה. מה קרה לו בגלל זה? כן, לקחו לו בכורה, אין בכורה. בסדר? יפה. עשיו היה בשדה, רצח, גנב, שדד, חמאס, עשה הרבה בעיות, הגיע רעב, תמה, רעב, רוצה לאכול, מגיע יעקב אבינו עם סיר כזה, הוא לא נותן לו בכפית למונג'ה, לוקח סיר, גלג, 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 סיר ככה. נכון? נכון? אמר לו יעקב, אתה רוצה לאכול? תביא לי את הבכורה. אז הוא הביא לו את הבכורה, בסדר? פר, אחד על אחד, הוא לא רצה את הבכורה, הביא לו. אז מה ההבדל ביניהם? בין עשיו שנתן את הבכורה לבין ראובן שלקחו ממנו את הבכורה. מה ההבדל? קנה. הוא קנה, כן, הוא קנה. והוא רצה לתת לו, בשמחה הוא נתן לו. זה לא שהוא גנב לו את הבכורה. הוא נתן לו את הבכורה. לקחו ממנו. כבוד, כבוד, כן, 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 נכון? ההבדל זה כשראובן נותן ליוסף, ליוסף את הבכורה ולא כועס. יפה, אמרת יפה. ועשיו ליוסף, הוא יותר מזה, להרוג יוסף אלא מציל אותו. יפה, כן. כן.
אנחנו בסדר? כולם בסדר? כן, בסדר? יופי. דאילו בן חמי, שזה עשיו, אף על גב דמידעתי, מה זה מידעתי? מהדעת שלו, מהרצון שלו, הוא רצה. זבנה לבחירותי, זבנה זה למכור, למכור, זבנה למכור. לבחירותי לבחירות שלו, הוא רצה עשיו למכור את הבכורה. דכתיב, וימכור את בכורתו ליעקב. כתוב מפורש שהוא מכר את הבכורה. חזו, מה זה חזו? חזו זה רוגרט, לראות, חזו. מה כתיב ומה כתוב בפסוק? ויסתום עשיו את יעקב. שנה אותו, הוא שנה את יעקב. למה? הוא כתיב? יפה, הוא חושב שהוא גנב את הבכורה, והוא גנב לו את הברכות. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, מלשון עקבה, הוא עיכב אותו. פעמיים הוא עיכב אותו, לכן הוא קרא לו יעקב. בסדר? פעמיים עיכב אותו. פעם אחת הוא לקח לו את הבכורה, ופעם אחת הוא לקח לו את הברכות. בסדר? אז הוא שנה אותו, עשיו. יופי. ויסתום, שנה, כן. מלשון שטן. ואילו בני, מי זה בני? ראובן. אף על גב, דעל כורחי, הוא לא רצה, אבל בכוח לקחו לו את הבכורה. שקלה, שקלה זה לקח לו, לקח לו. יוסף לבחירותי, יוסף לקח לו את הבכורה מיני ממנו. דכתיב, ובחללו יצוא אביו, כן, הוא חילל, בגלל שהוא חילל את היצואים של יעקב, ניתנה בכורתו לבני יוסף. נכון? אז הבכורה ניתנה ליוסף. אפילו אחי, בכל זאת, שזה לקחו לו את זה בכוח, לא אקנה בו, הוא לא קינה בו ולא שנה אותו. דכתיב, וישמע ראובן ויצילו מידם. אם ראובן היה שונא את יעקב, הוא היה מציל אותו? לא, לא מציל אותו. וישמע ראובן ויצא לו מידיו. עכשיו תקשיבו טוב, אני אומר לכם חידוש. שמעתי מהרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, ככה שמעתי בלוויין. ראובן, אחרי שהוא לקח את המיטה של יעקב, והוא שם אותה באוהל של, של, של לאה. אז כעסו עליו, נכון? והוא היה מנודה. מה זה מנודה? כל הזמן הוא היה הולך בצד, הוא היה שם סק, הוא היה לא למונג'ה, עושה תענית כל הזמן. למה? בשביל לחפר על האבון. אז הוא כל הזמן מרגיש שהוא, יש 11 אחים ויש ראובן. כך הוא כל הזמן היה מרגיש. יוסף, יום אחד, לדורמר, יוסן. והוא חולם, חלום. מה הוא רואה בחלום? הוא רואה 11 כוכבים משתחווים לו. זאת אומרת, זה לא 10 ראובן ויוסף. זה 11 כוכבים משתחווים לו. זאת אומרת שהוא לקח את ראובן יחד עם כל האחים ביחד, ואז הוא איחד אותם בחזרה והם משתחווים לו. אז ראובן הבין מהחלום של יוסף כבר שמשמיים מוכלים לו, וכבר הוא נחשב יחד עם האחים. אז היה לו הכרת הטוב. הוא הכיר טובה ליוסף על החלום. ובהכרת הטוב הזה הוא הציל אותו מהבור. אמר, יוסף גרם לי שאני עם כל האחים, בהכרת הטוב הזה הוא הציל אותו מהבור. לא שונא, זה הגמרא אומרת. וישמע ראובן ויצילו מידם, הוא לא שונא יוסף. אבל אמרת שהוא עשה את זה בשביל הכרת הטוב, לא בשביל שהוא לא שונא אותו. אם יש לבן אדם הכרת הטוב, הוא לא שונא. אם יש לו הכרת, אם הוא שונא, אין לו הכרת הטוב. אדם ששונא, הוא לא יראה בעיניים הכרת הטוב. כל מה שתגיד לו, הוא יגיד לא טוב. אתה מסכים? אם אני עכשיו שונא ערבים, תגיד לי ערבים טובים, ערבים זה, ערבים זה. אני אוהב ערבים? בחיים לא. גם אם יבוא עכשיו מוחמד, מחמוד, וייתן לי מיליון דולר, אני לא אוהב אותו. אתה מבין למה? כי מי ששונא, בחיים לא יראה טוב. ולכן כתוב, אל תשנא את אחיך בלבבך, אפילו בלב אסור לשנות. כן? ממשיכים, ברור כולם? כן? יופי. עכשיו יש שלוש שמואל. כן, הנה, שמואל עשו את מיליאן, שלוש שמואל. יופי. רות, רות המואביה, נכון? רות.
מהי רות? רות. מהי רות? אמר רבי יוחנן שזכתה ויצא ממנה דוד שריבאו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. מה זה ריבאו? מה זה רוויה? רוויה. אתה עכשיו עושה ג'וגינג. אחרי זה אתה צמא. פתאום אתה לוקח, גלוג, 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 גלוג. שתית? זה נקרא רווי. אחרי שהוא שתה טוב, זה נקרא רווי, רוויה, רווי. בסדר? אז דוד המלך ריבה לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. מרוב שהוא עשה תהילים ושירות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא היה לו נחת, ככה. בסדר? לכן זה נקרא רות מלשון רווי. בסדר? כן, שמואל, כן? בסדר? משה, בסדר? יופי. עוד הפעם, שמואל, משה, יונתן, אביאל, יונתן, שמואל, שמואל, הנרי ו... דן. בסדר, לאט לאט. אם אני אומר מהר, אז תגידו לי, אני חוזר. באמת, אני חוזר. כן? אם אני אומר מהר. לא מבינים, תגידו, נחזור עוד הפעם. אין עניין לגמור מהר, יש עניין להבין. מנהלן דשמה גרים. מנהלן, מאיפה לנו? מאיפה לנו? מנהלן, מאיפה לנו? דשמה גרים, שהשם גורם, כן? כי אתה רואה מה עכשיו אתה רואה? ראובן. מה זה ראובן? ראו בן. רות, מלשון רוויה. כלב, כלב, כולו לב, זה כלב. כלב, אדם יגדל כלב, שבא עכשיו, נגיד, מישהו להרוג את הבן אדם, הכלב הוא רץ ראשון ונותן את עצמו בשביל שלא הרגו את הבן אדם. זה נקרא כולו לב. יש סיפור בגמרא בירושלמי, אני לא יודע בדיוק איפה, אבל יש סיפור על כלב, שהכלב של רועה צון, צון זה ה... בקר. מו, מו, מה, כן. מותו? כן, היה כלב של רועה צאן, והם הלכו, והיה נחש, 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 עשה בתוך האוכל ארס, והם אחרי זה רצו לאכול, הוא נבח, נבח, לא הבינו, הכלב אכל, מת, בשביל להציל אותם. אז כלב זה כולו לב. כל שם הוא גורם. שם של בן אדם יש בו משהו. רות, ריבה לקדוש ברוך הוא. ראובן, ראו בן. אז הגמרא אומרת, מאיפה אתה לומד שהשם גורם? מאיפה לומדים את זה? כן. אמר רבי אליעזר, דאמר קרא, שאמר הפסוק, לכו חזו מפעלות השם, אשר שם שמות בארץ. אל תקרא שמות, אלא שמות. כתוב בפסוק, לכו תראו את הקדוש ברוך הוא, איזה גדלות יש לקדוש ברוך הוא, ששם שמות בארץ, שמות בארץ. אז הוא אומר לך, אל תקרא שמות, אלא שמות. הקדוש ברוך הוא שם שמות לכל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא נתן שם. בסדר? מי קרא שמות לחיות? מי קרא שמות לחיות? אדם הראשון, נכון? לכל אדם הראשון, כל שם קרא לו, זה אריה, זה לוויתן, זה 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 זה. בסדר? אבל בעברית, לא, בעברית, בטח בעברית, בלשון התורה. לשון הקודש, לשון התורה. בגלל שהיה מגדל בבל, זה מה שאמר. הקדוש ברוך הוא רצה להעניש אותם, כי הם רצו לעשות מלחמה עם הקדוש ברוך הוא, זה היה מלחמה במוח. זה לא היה מלחמה במעשים, זה היה מלחמה במוח. ואז הקדוש ברוך הוא עבד על המוח, אז הוא שינה את השפה שלהם. ואמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. כן? תרבות רעה. מה זה תרבות רעה? תרבות רעה. כן.
כן, כן, מקרה לא טוב. תרבות רעה, מקרה לא טוב. אדם מגדל ילדים ככה, פתאום ילד אחד הולך לו ככה. זה נקרא תרבות רעה. כן? לא מדבר רק על בן אדם שהוא עם כיפה. אני מדבר אפילו בן אדם מגדל כל הילדים להיות ישרים. טובים, ישרים, אוהבים. פתאום אחד יוצא גנב, חמדן, שקן. זה תרבות רעה. לא חייב כולם עם כיפה כאילו. תרבות רעה זה, הוא לא הולך בדרך הישר כמו כולם. זה תרבות רעה. כן? תרבות רעה. כולם הולכים ישר והוא הולך עקום. אז זה קשה, זה קשה לבן אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. מה זה מלחמת גוג ומגוג? לפני משיח. יבוא מלחמת גוג ומגוג, נכון? אנחנו יודעים עכשיו, בלגן, נכון? למה? ארצות הברית, אטום. סוריה, אטום. איראן, רוצים אטום. פק פק פק. סוריה, לא אטום, כימי. כימי. מצרים, יש להם רעב. כל העולם זה חבית חומר נפץ, רק אז בום, נכון? נכון? זאת אומרת שעוד מעט יש מלחמת גוג ומגוג, וזה מלחמה קשה ביותר, נכון? זה לא כמו פעם שהיו סכינים, חץ וקשת. זה מלחמה קשה ביותר. וזה קשה, אז מי שיש לו בבית ילד שבמקום ללך ישר הוא הולך ככה, זה יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג. כן? מאיפה לומדים את זה? שנאמר, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. דוד המלך ברח מאבשלום. זה בסדר זה? אני מדבר מהר? זה מהר? לא מהר? שמואל, אתה מבין? שמואל, אתה מבין? אתה מבין? ואתה מבין גם, יונתן? אז בסדר. דוד המלך, אבשלום קם ורדף אחרי דוד המלך, נכון? אבשלום היה בן שלו, קם ורדף אחרי דוד המלך, ודוד המלך ברח. רדף, רץ אחריו. כן. וזה תרבות רעה. אבשלום הוא בן של דוד. אז אבשלום הוא תרבות רעה בבית של דוד, נכון? אז כתוב בתהילים, בבורכו מפני אבשלום בנו. אחרי זה, כתיב בתרי, אחריו, פסוק, פרק אחריו כתוב, השם, מה רבו צריי, רבים קמים עליי, נכון? ישר, באותו פרק כתוב, ריבונו של עולם, מה רבו צריי, תראה כמה רבים, אנשים רבים קמים עליי להרוג אותי. אפילו סליחה שזה היה רק אבשלום, הרבה אנשים קמים עליי להרוג אותי. ואילו גבי מלחמת גוג ומגוג, כשמספרים, הנביא מספר על גוג ומגוג, כתוב בתהילים, למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק? כן? גויים ולאומים, לאום, לאום זה הכוונה עם. כולם מתרגשים לעשות מלחמה, מתרגשים. איפה יבואו כולם? פה, בארץ ישראל יבואו לעשות את המלחמה, נכון? כולם יבואו פה, ופה הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים. אז למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק? זה מה שכתוב, אבל לא כתוב, ואילו מה רבו צריי, לא כתיב. אפילו שכולם יבואו לאיפה? לפה. אבל לא כתוב שהם צרים והם רבים. למרות שכל העולם יבוא, לא כתוב שהם צרים והם רבים. אבל על אבשלום כתוב מה רבו צריי. זאת אומרת, כבר הוא מרגיש לחוץ, כבר הוא מרגיש לחוץ. כן? דוד אמר את זה. אז על אבשלום, כן, על אבשלום שהוא רדף אחריו, דוד המלך הרגיש כבר חנוק. אבל על מלחמת גוג ומגוג, הוא אמר, לא מי לא מיימץ, ככה. אבל לא, הוא לא הרגיש כאילו חנוק. אז מכאן לומדים שאדם שיש לו תרבות רעה בבית, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. והיום אנחנו יודעים שהכי גרוע זה גוג ומגוג, נכון? כל הזמן מפחדים, מפחדים למה? שאיראן, לא יהיה להם אטום. שיהיה להם אטום, מה הבעיה? מפחדים. מלחמת עולם שנייה. יש כאלה שאומרים, כן. יש כאלה אומרים, מלחמת גוג ומגוג זה בכלל לא מלחמה פיזית, זה מלחמה במוח. יש הרבה אומרים, מה זה גוג ומגוג. אני
אז יש ספר זוהר, יש ספר זוהר של רבי שמעון בר יוחאי, בסוף יש ספר שנקרא ספרה דצניעותא. שם יש פירוש של הגאון מווילנה, רבי אליהו מווילנה. הוא נקרא הגר"א. הוא כותב שגוג ומגוג 12 שעות. ככה הוא כותב. 12 שעות? כן, 12 שעות. ככה הוא כותב, הגאון מווילנה. כן? כן, אוטומי, לא יודע, אני לא מבוא. ככה הוא כותב. אתה מבין? יש כל מיני כתבים. אבל המלחמה הזאת, כולם מפחדים מהמלחמה הזאת. ואתה רואה שדוד המלך והגמרא אומרת, כמה שמפחדים מהמלחמה הזאת, מי שיש לו בבית אחד הולך ככה, זה יותר גרוע מהכל. כמה צריך לכבד את ההורים? כמה? כן? כן? ממשיכים. זה בסדר או אני עושה מהר? בסדר? בסדר? יופי. מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. עכשיו יש דוד המלך בורח והוא שר שירים. מזמור לדוד מבסוט, נכון? יש פה בעיה. הוא בורח מאבשלום. הוא צריך לבכות, לא לשיר. שר עם כינור ועם צלתיים ושר ועושה חפלה. זה לא ככה. זה שואל את הגמרא. מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. אומרת הגמרא, מזמור לדוד? קינה לדוד מבעיה, הוא צריך לבכות, הוא בורח מהבן שלו, כשהוא רוצה להרוג אותו הוא צריך לבכות, הוא לא צריך לשמוח. אז מה זה מזמור? אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בן אבישלום, משל, למה הדבר דומה? בוא אני אגיד לך משל. לאדם שיצא עליו שטר חוב, כן. יש בן אדם, עכשיו מקבל בבית, מכתב רשום, עורך דין, חייב 500 אלף יורו. כן? בן אדם חייב 500 אלף יורו. בן אדם דואג עכשיו. עורך דין. הוא לא מביא 500 אלף יורו, עושים לו עיקולים. לוקחים לו הבית, לוקחים לו הרכב, לוקחים לו הכל, נכון? שמים אותו בכלא. בן אדם דואג. כן או לא? דואג. 500 אלף יורו, זה הרבה כסף, דואג. מתי הוא יירגע? מתי הוא כבר לא ידאג? אחרי שהוא משלם, או אחרי ששולחים לו מכתב סליחה טעות. נכון? כן? נכון? יפה. דוד המלך, אחרי מה שהיה עם בת שבע, כן? דוד המלך, אחרי מה שהיה עם בת שבע, בא הנביא שקוראים לו נתן הנביא. אמר לו, תראה, יש נבואה. כתוב שהקדוש ברוך הוא יקים עליך אחד שיזרוק אותך מהכיסא וירדוף אחריך ויעשה לך בעיות. אז זה כמו שעכשיו הוא מקבל מכתב מעורך דין, זה יותר מ-500 אלף יורו. מכתב ככה, משפט גדול וזה, כן? אז דוד המלך מפחד. למה הוא מפחד? כי הוא לא יודע מי יקום. אולי עבד, אולי יבוא איזה פלישתי, הוא לא יודע. אז הוא מפחד, נכון? אז הוא מפחד. פתאום הוא רואה מי רודף אחריו? אבשלום. אז הוא יודע, אם זה הבן שלו, גם אם הוא יתפוס אותו, מה הוא יעשה? הוא ירחם עליו, הוא לא ירוג אותו. אז לכן הוא שמח. למה הוא שמח? כי הוא ידע שזה שאומנם רודפים אחריו, אבל מי רודף אחריו? הבן שלו, הוא יודע שהבן שלו לא ירוג אותו. לכן הוא שמח. בסדר, משה? בסדר. כן? איך הוא יודע שהבן שלו לא ירוג אותו? הוא רע? לא. בן לא רק אבא בדרך כלל. רק אם הוא בא במחתרת. לא, אם הוא בא במחתרת, גנב. אם הבן בא בלילה לאבא לגנוב, ואבא יקום, הבן יכול להרוג אותו. זה כן. אבל סתם בן לא רגע בא. למרות שיש סיפורים... לא, זה כתוב בגמרא. זה כתוב בגמרא. זה כתוב ככה, לומדים את זה ככה. אם בגנב ימצא המחתרת, מה הכוונה? אם יש עכשיו, אתה בבית יושן, לדומר, פתאום אתה שומע רעש, רואה מישהו נכנס גונב, מותר לך לקום, להרוג אותו. כן? כמו היה בתל אביב, לפני כמה זמן? מה? תל אביב. חצי שנה, חצי שנה. היה סודני, יודע סודני? סודני, בתל אביב. בא לתוך בית, בא לגנוב. הוא ראה ילדה קטנה,
רצה לעשות דבר לא טוב. אז הילדה צעקה, האמא קמה. אז הוא הרביץ לאמא. האבא קם, האבא כנראה יש לו איזה, אני יודע מה, איזה דן תשע, לא יודע מה יש לו, הוא יודע מה כה טוב. גמר לו, שבר לו עצם עצם. שלח את הסודני לבית חולים ואפרי לבית גברות. אתה מבין? ואחר כך לבית גברות. ממש, אני אומר לך. עשו לו משהו לבית. אה? לא, זה לא היה בשביל, אני מספר לך סיפור. ככה היה הסיפור לאסורו. שלח אותו לבית חולים, מחוסר הכרה. אם הוא קם, ישר לבית גברות. באמת, ככה היה. עכשיו, הוא רואה, לפי התורה, מותר לו. כי בן אדם נכנס אליך לבית לגנוב. למה? רגע, לפני אבא שלו. למה? למה? כי התורה אומרת שאם אתה קם והוא רואה אותך קם, הוא יהרוג את הבן אדם. בשביל שלא יתפסו אותו. כמה פעמים ראינו שודדים באים לבן אדם בשביל כסף ובסוף הורגים אותו. למה? בשביל שהוא לא יגלה. יפה, יפה. עכשיו, אומרת הגמרא, אם אבא בא לבן, אז הבן אסור לו להרוג את האבא. למה? כי האבא בחיים לא ירוג את הבן. כי כתוב, כי רחמי אב על בנים. אבא לא ירוג את הבן. בגלל זה, אברהם אבינו, עקדת יצחק, זה הניסיון הכי קשה שיש. כי אבא לא הורג את הבן. כמה שזרקו את הילדים שלהם מגגות. לא, הבן לא יכול להרוג את האבא. לא יכול להרוג את האבא. אבל הפוך, הפוך. אם הבן בא לגנוב אצל האבא, והוא קם להרוג אותו, האבא יכול להרוג אותו. אבל בן שלו זה מתי שהוא לא... הוא לא הורג אותו, אבל אם הוא רואה שהוא בא להרוג אותו, אז אין ברירה, אז הוא יהרוג אותו. אבל מתי שהוא לא הורג אותו, זה כמו אבא, אבל לא מבין למה זה לא... כי בן כן יכול להרוג אבא. יפה, אבשלום יכול להרוג את אבא שלו, אבל אחרי אבשלום שיודע שדוד המלך מלך, והוא לקח את כל המלוכה והוא יהיה מלך, הוא לא ירוג את דוד המלך. אתה מבין? אתה מבין? כי למה אומרים שהבן יכול להרוג את האבא? כדי שהאבא לא ילך לגלות. שהוא גנב לו. פה אין מה לגלות, כי אבשלום מלך. אז הוא ישיר את דוד. אז לכן דוד המלך היה שמח. אבל אתה שואל יפה, אתה חושב יפה. זה טוב. בסדר? יופי. אז אני קורא מההתחלה. מזמור לדוד, בבוכו מפני אבשלום בנו. אומרת הגמרא, מזמור לדוד, קינה לדוד מבעלה. אמר רבי שמעון בן אבי שלום, משל למה הדבר דומה? לאדם שעצה עליו שטר חוב. קודם שפרעו היה עצב, קודם שהוא שילם את ה-500,000 יורו, הוא היה עצוב. לאחר שפרה אותו, הוא שמח. אף כן דוד. כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני מקים עליך רע מביתך, היה עצב. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל בת שבע, אני מקים עליך רע, אז הוא היה עצוב. אמר, שם העבד או ממזר, הוא דלא חייס עליי, שלא ירחם עליי. כיוון דחזד אבשלום הוא, כיוון שהוא ראה שזה אבשלום, שמח. משום אחי אמר מזמור, לכן דוד המלך אמר מזמור. זה ברור? כולם ברור? משה ברור? שמואל ברור? יונתן ברור? שמואל ברור? הנרי ברור? ברור. כן, בסדר, יופי. ממשיכים. לא, אם אני אומר מהר באמת, תעשו, אני עושה חזרה. אה? אני עושה חזרה אם לא. חזרה, אני אחזור? טוב, בסדר. לא, אם אתם לא מבינים, אני חוזר. אין בעיה, באמת, אין בעיה. בסדר? ואמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה. אם יש אדם רשע, מותר להתגרות בו. להתגרות זה לעשות לו דברים לא טובים, להציק לו, להצבן אותו. כאילו לא לתת לו ללכת ברשעותו. לא לתת לו להמשיך להיות רשע. כאילו, יש עכשיו אדם רשע
שמחליט כך וכך וכך. אז מותר לך להגיד לו, לא, לא נעשה ככה. כן. אם אתה נמצא במקום ואתה רואה ראש העיר, אדם רשע גדול, הוא ראש העיר, אתה יכול להגיד לו, תשמע, אתה רשע, זה לא טוב ככה ולא טוב ככה ולא טוב ככה. כן? שאומרים רשע, שאומרים רשע, צריך שיהיה בוודאות רשע. ואיך אתה יודע מה זה רשע? רשע זה לא אחד שנגיד מחלל שבת. זה רשע כלפי הקדוש ברוך הוא, זה חשבון שלו עם הקדוש ברוך הוא. זה לא חשבון שלו איתי. רשע זה אחד שמתנהג עם הסובבים שלו, עם האנשים, לא טוב. זה רשע. אנחנו מבינים מה זה רשע? כדי שלא נחשוב, הנה זה מחלל שבת, יאללה, יאללה, זה לא נכון. יאללה, ניקח אבנים, יאללה, שבת, יאללה, זה אסור. זה אסור. כי אדם שמחלל שבת, החשבון שלו, זה לא איתי. החשבון שלו, זה עם הקדוש ברוך הוא. אני לא מתערב. כן? אדם שלא מניח תפילין, החשבון שלו לא איתי. החשבון שלו עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא נקרא רשע לשמיים, הוא לא רשע לי. אבל אדם שהוא רשע לי, למה הוא רשע לי? כי הוא רשע לסובבים. הוא מתנהג לא טוב בין אדם לחברו, אז מותר להתגרות בו. כן? אתה יכול להגיד לו, אתה יכול להגיד לו, תשמע, אולי כדאי להניח תפילין, אולי שבת, אתה יכול לדבר, זה כן, זה חשוב לדבר. אולי זה יעזור לו, אולי הוא לא יודע. אבל ללכת לעשות לו רע בגלל זה, זה אסור. זה אסור, זה אבון גדול. אחרי זה בן אדם יקבל עליו חטא. בסדר? הרשע פה זה הרשע יהודי, או זה הרשע לא יהודי? לא, זה רשע יהודי. בסדר? כמו שכתוב, עוזבי תורה יעללו רשע, ושומרי תורה יתגרו בה. בסדר? מי שעוזב את התורה הוא מעלל את הרשע, אבל מי ששומר את התורה הוא מתגרה בו. מותר לו להתגרות בו. ואם לחשך אדם לומר, אם בא לך בן אדם, אומר לך פסוק, לחש. זה לחש. לדבר בשקט באוזן. זה לחש נקרא. ואם לחשך אדם לומר, והקתי והרי כתוב, אל תדחר במראים, אל תקנה בעושה עוולה. יש פסוק מפורש שכתוב לך, שעשו לך להתראות עם אלה שעושים רע, ועשו לך לקנות באלה שעושים רשע. נכון? אז אמור לו, אתה תגיד לו, מי שליבו נוקפו אומר כן. מה זה מי שליבו נוקפו? מי שאין לו אומץ. אין לו אומץ. אומץ, ככה, אומץ. הוא חזק, יש לו אומץ ללכת, לעשות מלחמות השם. אז מי שאין לו אומץ אומר ככה, אומר את הפסוק הזה שעשו להתחרות עם הרשעים. אבל מי שיש לו אומץ ויש לו כוח, אז הוא יכול ללכת. מי שליבו נוקפו אומר כן. אז אומר, אז אם כן, אז צריך להבין. אלא, אל תתחר במרים, להיות כמרים. אל תקנה ועושה עוולה, להיות כעושה עוולה. ככה צריך להסביר את הפסוק. מה שכתוב, אל תתחר במרים, אל תהיה כמו אלה שעושים רע. אל תהיה כמוהם. ואל תקנה ועושה עוולה, אל תהיה כמו אלה שעושים עוולה. בסדר? ואומר, אל אקנה לבך בחטאים, כי ביראת השם כל היום. צריך לדעת, רואים הרבה אנשים שהם לא דתיים. רואים הרבה אנשים שהם לא דתיים. לא הולכים בדרכי הקדוש ברוך הוא. והם מצליחים. והם מצליחים. רואים, נכון? והם מצליחים. יש להם אוטו, יש להם בית גדול, יש להם כסף, יש להם הכל. אומר, בכל זאת, אל תקנה. זה מה שהוא אומר. אל יקנה לבך בחטאים. אל תקנה בהם. אין לך מה לקנות בהם. למה? כי אם ביראת השם כל היום, אתה צריך לקנות במי? כן? אתה צריך לקנות במי שיש לו יראת שמיים. בוא תקנה. תראה, הוא אדם צדיק, הוא אדם גדול. מותר לך לקנות בו. אבל במי שרשע, אין לך מה לקנות בו. למה? כי אנחנו פה בעולם הזה, כמה זמן חיים? דוד המלך אומר, ימי שנותינו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. אז כמה אנחנו חיים פה? 80 שנה, גג 90 שנה.
בסדר? ואחרי זה הולכים לאיפה? לשמיים, נכון? הגוף הולך באדמה, והנשמה הולכת בשמיים. לגן עדן, הרבה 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 שנים בגן עדן, נכון? אז העולם הזה זה קצת, זה כלום. והעולם הבא זה הרבה. אז אם עכשיו פה בעולם הזה אני אעבוד הרבה תורה, מצוות, מעשים טובים, אז בשמיים אני אשב הרבה בגן עדן. אבל אם עכשיו בעולם הזה אני אשקיע את כל החיים שלי בשביל מה? בשביל אבל, כלום, אפס. אז מה יקרה לי בעולם הבא? אני לא אשב הרבה בגן עדן. זה מה שאומר. לכן שמקנים, במי צריך לקנות? ביראי השם, ביראת שמיים. בסדר? ברור זה? נמשיך. איני, שואלת הגמרא, הרי אתה אמרת שאפשר להתגרות ברשעים, נכון? אתה אמרת שאפשר להתגרות ברשעים. שואלת הגמרא, איני, ואמר רבי יצחק, אם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו. אתה אמרת שמותר להתגרות ברשעים. פתאום אתה רואה רשע שהשעה משחקת לו, מה הכוונה שעה משחקת לו? עכשיו הוא הצליח, עכשיו הוא מרוויח, אל תתעסק איתו. אל תתעסק איתו. למה? שנאמר, יכילו דרכיו בכל עת, כן? נכון? יכילו מלשון יצליחו, אומר רש"י. הדרכים שלו יצליחו כל הזמן. אז אם כל הזמן הדרכים שלו יצליחו, אל תתעסק איתו. ולא עוד אלא שזוכה בדין, גם אם ייקח אותך לבית משפט, הוא זוכה בדין. שנאמר, מרוב משפטיך מנגדו. ולא עוד אלא שרואה בצריו. גם הצרים שלו, אלה שהולכים נגדו, הוא רואה ברע שלהם. שנאמר, כל צורריו יפיח בהם. אז אם כן, מה אתה רואה? אל תתעסק. אם אתה רואה אדם רשע שהשעה משחקת לו, אל תתעסק. אז אם עכשיו אתה רואה בן אדם, נגיד, עשיר גדול, שהשעה משחקת לו והוא רשע גדול, אל תתעסק איתו בכלל, תברח. אז קשה. פעם אחת אתה אומר, מותר להתגרות עם הרשעים. פעם אחת אתה אומר, אל תתגרע עם הרשעים. אז צריך להבין את זה. מתרץ את הגמרא, לא קשה, לא קשה. אבא מילה דידה, אבא מילה דשמיה. מה? מה הפירוש? יש דברים בינו לבינו. מה הכוונה? הוא שכן שלו. גרים אחד ליד השני, והוא כל הזמן מפריע לו. עושה לו רעש בלילה, עושה מוזיקה וול יום, מפריע לו לישון, עושה לו רעש, הילדים ברחוב מפריעים. זה נקרא במילה דידה. במילה דשמיה, מילה דידה, מילה דברים, דידה שלו. אז במקרה כזה, תברח. אל תתעסק איתו. שם משחקת לו, תוריד את הראש, לא נורא. שיצעק, שיעשה רעש, הכל, אין בעיה. הגלגל מתהפך בעולם. העולם הוא גלגל, ככה. פעם בן אדם למעלה, פעם בן אדם למטה. העולם גלגל, זה ככה זה. נכון? יפה. אז תן לו עכשיו, השם שחקת לו, תן לו שעשה רע, שיצעק הכל, אין בעיה. אבל במילה דשמיה, אם הבן אדם הזה עושה בלגן ומפריע לכולם לקיים את מצוות הקדוש ברוך הוא, כן? הוא לא מניח תפילין, אלא הוא גורם לכולם לא להניח תפילין. הוא לא שומר שבת. אלא מפריע לכולם לשמור שבת, אז למשל, למשל, הוא בא עכשיו, רואה כולם בכנסת, מניחים תפילין, בא עם האוטו שלו, עושה רעש, בלגן, טח, טח, זה מפריע לכולם, זה רשע שמציק לכולם, נכון? שבת, כולם רוצים לעשות שבת, הוא בא עכשיו, שם בוקסות, שם רעש, טח, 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 עושה בלגן לכולם. הוא רוצה לחלל שבת, להיכנס באוטו שלו, לנסוע, ללכת לבוא, בסדר, זה זכותו, זה חשבון שלו. אבל הוא רוצה לעשות שבת לכולם, בלגן, לעשות שמח, לעשות רעס, זה נקרא במילה דשמיה. מילה דשמיה, מותר להתעסק איתו, כי יש סייעתא דשמיה. זה תירוץ אחד. בסדר? יפה. תירוץ שני. ואי בא את אמה, עוד תירוץ. ואי בא את אמה, ואם תרצה אמה, לומר, עוד תירוץ. אבא במילה דשמיה. שתיהם במילה דשמיה. ולא קשה. אבא רשע שהשעה משחקת לו. אבא רשע שאין השעה משחקת לו. אם זה רשע
שהשעה משחקת לו, תעזוב אותו. אם זה אדם שפתאום עולה ומצליח, יש הרבה אנשים שהם ככה קטנים. פתאום, בום, עולים כמו מטאור. והם רשעים, תעזוב אותם במנוחה. למה? כן? כמו שהם עלו, ככה הם ירדו. כמו שכתוב, השם משפיל גאים, נכון? ככה כתוב. משפיל גאים עד הארץ. הוא גבוהים עד עפר. אם אתה רואה שהוא רשע גדול והכל והוא עולה למעלה, תעזוב אותו. למה? כי זה נקרא שעה משחקת לו. זה המזל שלו, עכשיו זה הזמן שלו. זה הזמן שלו, שום דבר לא יעזור. תעזוב אותו במנוחה. עוד מעט יעבור, הזמן שלו יעבור, הוא ייפול. אתה לא צריך לעשות כלום. ויש רשע שלא השעה משחקת לו, יש רשע שתם. זה ודאי שיפול. ודאי שיפול. אין מציאות של רשע שלא נפל. תראה לי בכל ההיסטוריה, אין מציאות של רשע שהחזיק מעמד והחזיק ברשעתו. אפילו טיטוס שהחריב את בית המקדש, הוא הגיע לרומא והוא נפל. הוא היה רשע, הוא החריב והוא נפל. לא. יש, אתה צודק, יש רשעים, שהם רשעים ומשאירים והכל. הם יפלו. תראה, אם אתה הולך מאפיה, אתה יודע מה זה מאפיה? מאפיה. תמיד במאפיה אנשים נופלים. אין אחד שמחזיק מעמד ולוקחים אותו לקבר בגיל 90. אין דבר כזה. תמיד הוא ייכנס לאוטו, ידליק ויתרומם באוויר. אמת או לא? אבל זה מציאות, אתה רואה פה מציאות, אתה רואה. אלה, זה... יתרומם באוויר. זה המשטרה תפסה אותו. זה ככה. אין מציאות שבן אדם, הוא רשע, רשע, ממשיך כל מה רשע, והוא גומר את החיים שלו. אין מציאות כזאת. אתה מבין? זה ככה זה. זה, זה, זה הקדוש ברוך הוא קבע בעולמו. אין מציאות שרשע, הוא נשאר רשע והוא מצליח כל החיים שלו. למה? זה כזה, כדי לא לתת פתחון פה לרשעים יותר מדי. אתה מבין? כן? עכשיו, מלכות הרשעה היא שולטת. מלכות הרשעה שולטת. ודאי, אני אומר לך, מלכות הרשעה שולטת. עד מתי? עד שבוע משיח. אבל היא לא שולטת לעולמי עד, היא שולטת ונופלת. שולטת ונופלת. תמיד הקדושה היא מעל. נכון? זה ככה זה. בסדר? נמשיך. והיא בהתאמה עוד תירוץ. אביה ברשע שהשעה משחקת לו. שתי הפסוקים מדברים ברשע שהשעה משחקת לו. ולא קשה, ולא צדיק, ולא קשה, לא קשה. אבא צדיק גמור, אבא צדיק שאינו גמור. אם הוא צדיק גדול, אין לו בעיה להתעסק עם כולם. הוא צדיק גדול, יש לו שריון, הוא יכול למחוק את כולם. אם הוא לא צדיק גמור, הוא צדיק, אבל הוא לא גמור, שלא יתעסק. למה? מידת הדין מתוחה. מאיפה לומדים את זה? מיעקב אבינו. כן, לומדים את זה מיעקב אבינו. מה כתוב ביעקב אבינו? יעקב אבינו ישן, לדורמר. והוא חלם, סולם, נכון? והקדוש ברוך הוא מדבר איתו. ואומר לו, ואני אשמור עליך, ואני אתן לך בגד לאכול, בגד ללבוש, ואני אשמור עליך, ואל תדאג, הכל יהיה בסדר. יעקב אבינו קם, עשה מצבה, הלך ללבן. מתחתן, נכון? מתחתן. מביא ילדים, הכל, חוזר, נפגש עם עשיו. לפני שהוא נפגש עם עשיו, מה? מפחד יעקב אבינו. למה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא מבטיח לך. מה אתה מפחד? למה אתה מפחד? מפחד בשביל הדור של העד שלי. כן, אבל עכשיו אתה הולך להילחם עם עשיו. מה אתה מפחד? אבל הוא לא מפחד, בגילו, מפחד בשביל הבדים שלו, שזה היה... כן, אתה מדבר על, על ההמשך, אבל אני מדבר איתך פשט. למה הוא מפחד? עכשיו הוא נפגש עם עשיו, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, מה הוא מפחד? אלא אמר יעקב אבינו, כשאני הייתי יושן, אני הייתי צדיק. הוא יצא משם ועבר אחרי שהוא למד תורה בישיבה. אבל אחרי זה לאן הוא הלך? לבית של לבן. יש יותר שקרן ורמאי שודד ונוכל מלבן היה? לא היה דבר כזה.
עכשיו הוא נמצא עם לבן 22 שנה, הוא לא ילמד מהמעשים שלו, אז הוא פחד. הוא פחד שמא יגרום אחד, לכן הוא פחד. בסדר? זה בדיוק ככה. אז צדיק גמור, מה זה צדיק גדול וצדיק גמור? זה צדיק, לא מפחד מכלום, הוא יודע שהוא לא עשה חטאים. אבל יש צדיק שאינו גמור, יש צדיק שנופל לפעמים, אין מה לעשות. אבל השירות הזה, זה גם במשניה או גם במילדה? לא, כולם במילדה שמן, זה מה שהגמרא אומר. ויבייתמה אב ואב במילדה שמן, הכל במילדה שמן. זה השירות השני? כן. אבל... בתירוץ השלישי. אחרי שאתה אומר מילי דשמיא, אז כל הדרך עכשיו אנחנו מדברים על מילי דשמיא. בסדר? דאמר אבונה, מה הדכתיב? מה כתוב בפסוק? למה תביד בוגדים, תכחיש בבלה, רשע צדיק ממנו. כן, ככה כתוב. למה תביד בוגדים, תרחיש בבעל הרשע צדיק ממנו. למה אתה הקדוש ברוך הוא מסתכל על הבוגדים ואתה רואה שהרשע בולע את הצדיק ממנו ואתה שותק? למה? זה השאלה בפסוק. בוא נראה איך הגמרא מסבירה את הפסוק. וכי רשע בולע צדיק, וכי רשע יכול לבלוע צדיק, והכתיב השם לא יעזבנו בידו. כתוב מפורש שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב את הרשע, את הצדיק ביד הרשע. ועוד כתוב לא יעונה לצדיק כל אבן. כתוב מפורש, אלא צדיק ממנו בולע, צדיק גמור אינו בולע. אם הוא צדיק ממנו אז הוא בולע, אבל אם הוא צדיק גמור אין מציאות שהוא יכול לבלוע. אם הבן אדם יש רשע ויש צדיק, למה הוא צדיק? כי הוא יושר צדיק ממנו, לכן הוא צדיק, אז הרשע יכול לבלוע אותו. אבל אם יש רשע ויש צדיק שהוא צדיק לא ביחס לרשע, שהוא צדיק כי הוא צדיק, הרשע לא יכול לגבור עליו. הבנת? ברור, ברור. כולם ברור? או כולם מדברים? זה ברור? לא. אז עוד הפעם? עוד הפעם? טוב. משה, בסדר? כן, כל בסדר. ויהי בהתאמה עוד תירוץ. ויהי בהתאמה עוד תירוץ אחרון. שעה משחקת לו שאני... התירוץ האחרון זה מכה בפטיש. זה אומר לך, לא משנה את המעלה של הצדיק, לא משנה כלום. ברגע שיש רשע שהשעה משחקת לו, ואיך אתה יודע שהוא רשע שהשעה משחקת לו? כי לפני זה הוא היה אפס, פתאום אתה רואה אותו עולה מטאור על, תדע לך שהבן אדם הזה, השעה משחקת לו. שעה משחקת לו, זאת אומרת שיש לו עכשיו שעה בעולם, נתנו לו את האפשרות. עוד מעט הוא ייפול, אבל עכשיו שעה משחקת לו, תשתוק, תשב בצד, תעזוב אותו. אל תתעסק איתו בכלל, למה הוא ירמוס אותך? בסדר? וזה לא משנה. צדיק גמור, לא צדיק גמור, רשע גמור, לא רשע גמור. ברגע שיש לך רשע, שהשעה משחקת לו, תעזוב אותו בצד. תן לו זמן, הוא ייפול. כן? יופי. עוד. עוד או זהו? זהו עוד קצת? זהו? טוב.